לך אדוני אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתוליכנו לשלום ותציבנו לשלום, ותדריכנו לשלום, ותגיינו למחוז חפצנו לחיים, לשמחה ולשלום, ותצילנו מכף כל אויב ועורב, וליסטים וחיות רעות בדרך, ומכל מיני פורענויות המתרגשות לבוא לעולם, ותשלח ברכה בכל מעשה ידינו, ותתננו לחן ולחסד, ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו, ותשמע כל תחנוננו, כי אל שומע תפילה ותחנונתה. ברוך אתה אדוני, שומע תפילה. השם ישמרך מכל רע, ישמור את נפשך ואת צאתך מעתה ועד עולם. אמן.